שלום. מה נשמע? איך קוראים לך? וואו. דוני, מה אתה מחפש פה? באתי לאחד להתקרב לך. אמרתי למות. למה אתה גונב לנו? לא, אני רוצה להדליק אותו. למה אתה לא, אני רוצה להדליק אותו, להברר. איפה? פה, זה חום. מי אתה? אני מת בחום. איפה אתה גר, דוני? אני כאן בזורות. למה אתה גונב לנו דברים מהמקלט? למה רצית לקחת את זה? לא רציתי להתאיד את זה. איפה? למה אתה לוקח גונב פה דברים? אני לא גונב דברים, למה זה משהו מסביר דבר שלא נכון? מה? למה זה משהו מסביר דבר שלא נכון? זה שלך? לא. אז למה אתה לוקח את זה? כי ניסיתי להתעזרר, תראה. איפה? פה. מה פה? אין פה חשמל. מה אין פה חשמל? איפה היה פה דקה? אין פה חשמל! היה פה דקה עצמי. היה פה דקה, זה היה לנו דקה סיני. אתה יכול להחזיר את זה חזרה למקום? את כל הדברים את זה, או שלך? די. ראיתי אותך במצלמות. אני יודע שהיינו. תחזיר את זה למקום! גם זה היה. ואת זה? היום אני לא מבקש לא להיכנס לפה, אתה לא גר פה? אין לך מה לחפש פה. למה נכנסת לפה בכלל? אין בעיה. מה אתה מחפש פה? אתה גר פה? תגיד את זה, אתה... אתה גר פה או לא? למה נכנסת לפה בכלל? אתה גר פה? המקרה פתוח, שיש אזעקה, יש טילים, אז אתה נכנס. אין עכשיו אזעקה, מה אתה מחפש במקלט פה? בת שלום, תודה רבה ש... לא גנבת את מה ש... די. תודה רבה שלא גנבת. די, לא, אדוני.